נרגיש איך כל השרירים בגוף רפואיים. בואו נשחרר כל מחשבה תורדנית שאינה במקום. אנחנו מוזמנים לצאת למסע מעבר לזמן, מעבר למרחב. אני פותחת שער רב-מימדי במרכז החדר. וכל אחד ואחת מאיתנו מוזמנים להיכנס אל השער הרב-מימדי. כל הקבוצה נפלאה. ואנחנו יוצאים במימד החמישי, בעמק השפע, במעמקי עיר האור טלוס. בהר השסטה שנמצא בצפון קליפורניה, ארצות הברית. אנחנו נמצאים בעמק השפע היפיפה. התבוננו מסביב ותראו את הפרחים הנפלאים, את הצבעים. קחו נשימה עמוקה ותרגישו את המתיקות. אנחנו מתקבצים יחדיו, כל החברים נוכחים. והנה מגיעים לקראתנו שני מדריכים מעיר האור טלוס. מגיעים לבושים גלימות לבנות וסנדלי זהב, מברכים אותנו לשלום. מאושרים לראות אותנו כאן היום. הם מבקשים שנבוא איתם. ואנחנו הולכים מעמק השפע ויורדים לכיוון נחל. נחל שקט שזורם לו. בעדינות. מפלס את דרכו ואפשר לראות בצדדים קריסטלים שונים וצבעים שונים. אנחנו מתחילים ללכת לאורך הנחל. הולכים והולכים, מעמיקים. אפשר לגשת ולגעת במי הנחל, מים חמים, נעימים. והנחל מוביל אותנו אל בריכת מים חצובה באדמת קריסטל, בריכה מאוד גדולה. ומוזמנים להיכנס פנימה. לבצע שלוש טבילות התארות. המים מתארים את הגופים שלנו. מי קריסטל נוזלי. בואו ניקח וכך מספר רגעים. לשחרר במים נשירה מהקול שלו, יכול לפתוח את צ'קרת הגרון. בני המדריכים מגיעים, אנו מתחילים ללכת אחריהם. בשביל לבני קריסטל, והשביל הולך ומתפתל. הולך ומתפתל ומגיע עמוק. אל מרכז. אל עיר האור טלוס.
והנה שער קריסטל גדול נפתח בפנינו, ואנחנו עומדים להיכנס אל רובד הריפוי, הידע והחוכמה. ואנו נכנסים לתוך השער. ולפנינו נפתח רובד נפלא, רחב ידיים. עם מקדשים ופירמידות, לא ניתן לראות את כולם. ואנו מתחילים להיכנס פנימה. בואו תרגישו את האנרגיה. מי אשר רואה יכול לראות את הוויות האור מהלכות בין המקדשים השונים, מקדשי הלהבות המקודשות. והנה אנחנו מובלים ומתקרבים אל מקדש הירקן, פירמידה ענקית, בצבע ירוק, קריסטל הג'ייד. ואנחנו מתחילים לעלות ב-22 מדרגות קריסטל שלוקחות אותנו למעלה למעלה, למעלה למעלה, אל פתח הפירמידה, אל מקדש הירקן. ואנחנו נכנסים. מקבלים את פנינו כהני המקדש, מברכים אותנו לשלום. לכל אחד ואחת מאיתנו הם עומדים לוח קריסטל מקריסטל הג'ייד, שמתחיל להדהד ולרפא, להדהד, ולהזרים אלינו אנרגיה של הקרן הריפוי האלוהית. אנחנו נכנסים פנימה. אפשר לראות במרכז המקדש קריסטל יפיפה, ומתוכו יוצאת להבה, להבת הריפוי, והיא עולה למעלה למעלה, גבוהה יפיפיה. בואו ניקח נשימה עמוקה. בואו נרגיש אותה נכנסת אל כל תא אטום ואלקטרון בגופים שלנו. בואו נביע כוונה בשם אני הנני. מזמנת אני ומוכנה לקבל את קרן הריפוי הנפלאה אל כל גופיי, אל הגוף הפיזי, אל גוף האור, אל הגוף המנטלי, אל גוף הרגשות, לריפוי, לשלמות, לאיזון, להתנה. בואו נבקש את זה, קורה עכשיו. תרגישו את הזרימה האלוהית. כל אחד נושא את התפילה בליבו, ותרגישו את האנרגיה נכנסת ונתמעת. התאים מתעוררים ונפתחים, מתחדשים, יש תאים שמתחדשים. קרן נכנסת עכשיו גם למקומות אשר נמצאים בחולי וזקוקים לריפוי עיוות אנרגטי או חסומה אנרגטית, ממש לידה מחודשת של תאים או חלקים בגוף שלנו. הכל קורה עכשיו, נשמע אותנו. אפשרו לכל מה שצריך להיבנות, להיבנות ברגע זה. מי שיכול להתבונן מסביב יכול לראות פרחים נפלאים. מפל מים זורים. מי ריפוי אלה מאוד מיוחדים. ואנחנו עכשיו מבקשים לבוא לחדר מיוחד, והמדריכים לוקחים אותנו ואנחנו אחריהם, ונכנסים לחדר, ובחדר על הרצפה יש מיטות קריסטל חצובות באדמת קריסטל בצבע ירוק, מתוך האדמה יוצא. כל אחד מוזמן לשכב במיטה מסוימת שכזו, וכאשר אנחנו שוכבים עליה הגוף שלנו נותן את החותם שלו על הקריסטל, הוא כזה צמיגי, ג'לי. אנחנו נכנסים ושוכבים. המיטה מזהה את ה-DNA שלנו הפיזי ברגע זה. זה קורה עכשיו, היא מתאימה את עצמה אלינו. וה-DNA הרוחני. לכל אחד ואחת מאיתנו מגיע עכשיו מרפא. מרפא כהן עתיק יומין.
לכל אחד מותר המרפא שלו, הם שונים אחד מהשני, והטיפול שנקבל הוא מאוד אינדיבידואלי בהתאם לגוף שלנו. השלב הראשון, אותו מרפא עושה סריקה על כל החלקים בגופים שלנו, לארבעתם, והוא מבצע את זה עכשיו. זו הסריקה, תנו לו לסרוק את כל הגוף. ובשלב זה מגיע מטפלים לתמיכה, אחד עומד בכפות הרגליים, אחד בקודקוד הראש. זה שבקודקוד הראש מתחיל להזרים אנרגיית ריפוי, וזה שבקודקוד הרגליים שאוהב את כל מה שיוצא, כל מה שלא נדרש להיות בגופים שלנו. קח נשימה עמוקה, וברגע זה כל אחד מאיתנו עומד לעבור ריפוי אישי עם אותו מטפל או מרפא. וזה מתבצע עכשיו. הריפוי ממשיך לכל אחד ואחת מאיתנו. כל אחד מקבל את הריפוי שהוא נדרש לגופים. עובדים איתנו ברגע זה ומרפאים אותנו. ייתכן שתשמעו מסר בטלפתיה. וזה עומד להסתיים התהליך. אפשר להודות למרפאים שריפו. שני התומכים נפרדים מאיתנו. אנו מוזמנים לקום עם מיטות הקריסטל, ואנחנו קמים עכשיו לאט לאט. הם מזמינים אותנו לבוא לחדר נוסף, ובחדר הזה יש ספות קריסטל יפהפיות ואנחנו יושבים בהם. קח נשימה עמוקה. ולחדר נכנס המאסטר הילריון, ובפיו מסר לקבוצה. מברך אני אתכם. ברוכים הבאים, הנני הילריון. נושא אני את אותה קרן של ריפוי במשך שנים רבות. נוכח אני אל הפלנטה, רואה אני את גאיה, היא אשר סופגת את אותם הרעלים. רואה אני את החי הבוחר להתעלות ולעבור למימד אחר, במימד השלישי ומכחד. רואה אני את הצומח אשר מקבל חולי. גאיה נוכחת היא ומקבלת תמיכה נפלאה מלגיון המרפאים
על מנת שתוכל להמשיך ולהכיל עצמה בפניכם. האם יודעים אתם זאת אהובים? ואתם המלכים עליה? כיצד אתם נוהגים עמה? כיצד אתם נוהגים עם עצמכם? בגופים שלכם, גופי הפליאדים האלוהיים, אשר קיבלתם במתנה. מה עושים אתם להם? נמצאים אנו ומתפלאים. נמצאים אנו ותומכים בכם. אך עליכם להבין כי הבחירה שלכם היא. אתם בעלי היכולת להביא חולי ולרפא עצמכם. האם מבינים אתם זאת? בקשו לרפא עצמכם את התאים, את המחשבה. מלאו עצמכם באהבה לאותם גופים כואבים. יודעים אתם זאת אהובים, וזה הזמן לעבוד עם הקרניים. אך לפני שנתחיל לעבוד ולהרגיש את אותו תדר אלוהי של קרני הריפוי, אשר להן כוחות נפלאים, ועמם אנו עובדים לריפוי גאיה, וממשיכה היא להתקיים על אף הזיהום הנוראי שבני האנוש מחדירים אל תוכה ומזינים אל עורקיה. האם יש לכם עד כאן שאלות? כן, אני רוצה לשאול, מה אפשר בבקשה לעשות כדי לשמור על גאיה? שמרי תחילה על עצמך. כאשר אתם ניזונים ומבריאים עצמכם ומאוזנים, תודעתכם עולה ומתרחבת. ואם בני אנוש היו דואגים תחילה לעצמם פנימה ומרפים עצמם, ותודעת האנוש מתרחבת, אזי הזיהום ייפסק. כל קל התהליך. רפו עצמכם תחילה אהובים, ובנו את אותו שדה תודעתי אשר מגיע הוא גם לאותם נגועים. האם יש לכם עוד שאלות? כן, רציתי לשאול, כשאני מטפלת, אני קודם כל אני מאוד מודה לך, כי אני הרבה מטפלת וקוראת לך. אני המון פעמים קוראים דברים, באמת אני לא ממש יודעת מה קורה, אבל כאילו קוראים ניסים קטנים כאלה שאני לא מודעת להם, אבל כן אני מקבלת תגובות מאנשים. איך אני יכולה יותר לדעת מה אני עושה? כאשר עובדת את עם אותם אנרגיות על אותם גופים חולים, האנרגיה שיוצאת מהלב המרפא שלך, מהכוונות הריפוי בתודעה שלך, הם אלו אשר נכנסים לאותם תבניות אנרגטיות של תאי האור, אשר יוצאים כאנרגיה אשר מגיעה לאותם גופים נגועים, וכך יכולה את לרפא. אך עלייך להבין ולהסביר לאותם גופי אנוש ובעלי תודעה, כי אין זה מספיק אותו ריפוי חד פעמי אותו את מבצעת, וכי עליהם להמשיך ולרפא עצמם. עובדת את עם ריפוי אנרגטי תדרי, ומציע אני לך להתחבר אל השמנית בתוכך, וכן להתחיל ולקיים את אותם תקסים אשר מכירה את. מבורכת, מבורכת. האם יש עוד שאלות? כן, יש לי שאלות. יש שאלה, קודם כל, אני רוצה לומר תודה. והשאלה שלי היא, בתקשור, אחד התקשורים שלך, אתה אמרת שמאוד חשוב שאנחנו נמשיך לאכול בשר, בדגים ועוף. הסברת את זה שחיות האלה ירדו במטרה לאכול על ידי האנושות, כי זו הייתה הבחירה שלהם. אבל מצד שני, אנחנו יודעים
שיש יש די דחיסות במאכלים האלה. אז איפה פה האיזון שנוכל להבין מה כן לאכול ומה לא לאכול מעבר למאכלים של, מגיה? אהובה, נעשה סדר בדברים. תחילה לא אמרתי כי מאוד חשוב. יש בני אנוש ששון זקוקים לאותם מרכיבים אשר מגיעים מעולם החי אל גופם על מנת לאזן עצמם. אין זה אומר כי בני האנוש צריכים לאכול כל יום בשר מהחי. ניתן פעם בחודש, באותם ימים, באותם שבטים קדומים, כאשר אותה חיה ניצודה, היה חיבור אל אותה נשמה של אותו בעל חיים, והשבט כולו חי, צמח, נרפא מאותו בשרה של בעל החיים. וכאשר האדם סיים חייו, הוא חזר אל הטבע, הוא בעל החיים, אכל מבשרו, וזוהי שרשרת החיים. בעולמכם שלכם, עכו, מודרני, בעל הטכנולוגיה, והאנושות, נעשה עיוות, ומגדלים באכזריות בעלי חיים, באכזריות מרובה, וטובחים בהם, בכמויות, אין זו הכוונה כלל. על כן האנושות, אט אט, עם העלאת התדר, בוחרת היא לעזוב את עולם החי ולא לפגוע באותם נשמות, כן יש מביניהם המקרבים עצמם. אך בהחלט אין על האנושות את הצורך להיות מוזנים בכל יום מבעל חיים, ואין הצורך לעשות זאת בצורה כה אכזרית, כואבת, הפוגעת באותם נשמות. כל בן אדם אשר מרגיש את גופו ומכיר את האב וזרימה התדרית, יודע כמה והאם זקוק הוא להתאמך על ידי עולם החי או שלא, או תקופה. האם זה ברור יותר? כן, בהחלט, תודה. אני רוצה לשאול, איך אנחנו יכולים לקיים גוף שיחיה יותר שנים וייתן שירות לפלנטה ולאנושות בצורה יותר עוצמתית, נכונה, מדויקת, מקוילת? תודה. אהובים, מדברים אנו איתכם על תזונה. מדברים אנו איתכם על נשימות. מדברים אנו איתכם על החיבור לעולמות הגבוהים. בכל רגע ורגע בהווייתכם הנוכחת על פני הפלנטה, התאמנו בכך תחילה. יש גופים אשר מהלכים על פני הפלנטה וכבר יודעים לשמור על תדר מסוים בגופים שלהם אשר תואם גיל מסוים וחיים הם במשך מאות בשנים, על מנת להעניק חיות וצעירות לגופים שלכם. עליכם לדעת לטפל בהם היטב ולחיות את מעיין הנעורים על ידי אנרגיית זרימת החיים אשר עולה ויוצאת וזורמת. יש דרך, התחילו באיזון תזונתי לגופים הפיזיים שלכם. מה אתם מכניסים לאותו מקדש אשר נושאו את אור האלוהות? על מנת לקיים את אור האלוהות, עליכם להיות שדרים פתוחים היכולים להכיל את אותם תדרים גבוהים, ואזי תוכלו להלך עלי האדמות בתודעה גבוהה, ותוכלו אף להיפגש עם האחים והחיות שלכם בתודעת מימד חמש, מאיר האור טלוס. האם אתם מבינים זאת? אין זה אומר כי עליכם לא לאכול. עליכם לאכול תזונה תדרית הנכונה לגופים שלכם. האם יש עוד שאלות? כן, תאמר לנו בבקשה מה כלול בתזונה אנרגטית תדרית. כל אחד מכן עושה תדר שונה, ועל כן
התזונה היא שונה. אך יכול אני לבקש מכולכם, כפי שכבר נאמר, להרבות בשתייה מרובה של מים, ולא להכניס חומרים אשר רותמים עצמכם. מחיבור אל אותם אנרגיות הנכנסות, יש בתוך הגופים שלכם קולטנים, חיישנים, הנמצאים בכפות הידיים, כפות הרגליים. העין השלישית, מרכז הטבור, ועוד מקומות. כאשר אתם מכניסים מזון או חומרים, האוטמים חיישנים אלו, מקבים אתם עצמכם, ואוטמים עצמכם, וכך נראית האנושות, אטומה. כאשר אטומים אתם, יש כבדות. כבדות מחשבתית וכבדות יצירתית, כבדות בעשייה, ויש חולי. האם מבינים אתם זאת? האם יש עוד שאלות? כן. אני רוצה לשאול, בבקשה, באיזה אופן אני יכולה לשלב את קרני הריפוי בטיפול שלי? שאלה נפלאה. הושיטו את כפות הידיים. ברגע זה, שולח אני קרני אור לכל אחד ואחת מכם על כפות הידיים. לפתיחה. ממרכז כף היד, כמו שמש אשר שולחת קרניה על כל אותם מרכזי עצבים ואור. וברגע זה מוזמנים אתם להעמיד את כף יד מול כף יד ולנשום את קרן הריפוי המגיע מהמרכז השמש המרכזית ויורדת אל צ'רקת הקטר. נשמו אותה עמוק בכל הגופים שלכם, הכניסו אותה פנימה, נשמו אותה, ראו אותה בכל תא אטום ואלקטרון, הרגישו את החיות שלה, את התדר, את התעודה. וברגע זה, הרגישו אותה בין הידיים. הרגישו אותה, נבנית. הביאו מחשבה, מה אתם רוצים לרפא? כל אחד מכם אהובים מוזמן ברגע זה להכניס תודעה מחשבתית לריפוי הפלנטה ולבנות את אותה תצורה של הגיאומטריה המקודשת המוכרת לחלקכם כאור נפלא. הכניסו את התא המחשבתי האלוהי שלכם לתוך האנרגיה הנפלאה הזאת והרגישו אותה בין כפות הידיים. ועכשיו שלחו את כפות הידיים מעלה ושלחו את אותו ריפוי לאותו מקום נגוע בפלנטה. עשו זאת עכשיו אהובים וזה קורה. שלחו את האנרגיה עוד ועוד, רפו את גאיה. אני מודה לכם. ובצורה הזאת, אהובים, יכולים אתם לרפא עצמכם ולרפא את אשר העניקו לכם אישור לריפוי. התאמנו על כך בבית. ולפני העבודה הזאת, נבקש אני להקפיד על שתייה של כוס מים גדולה ובסיום העבודה להניח את כפות הידיים מתחת לברז מים. לכעד 5 רגעים. יהיו בטוחים כי המחשבה שלכם בבניית האנרגיה טהורה, טהורה, טהורה. ברגע שנכנס מעט מהפחד או הספק, היא לא תעבור. האם מבינים אתם זאת? מרפאים אתם ומרפאות. יקרים ועל כן נמצאים אתם פה בחניכה ולמידה. בחניכה ולמידה. מברך אני אתכם. הזמינו אותי והגיע. הילריון. תודה רבה. תודה.
נשימה עמוקה. אנחנו נשארים פה לעבוד עם האנרגיה בטלוס. כאשר חלק מאיתנו חוזר לגוף הפיזי. קח נשימה עמוקה. מרגיש את החיבור לגוף הפיזי. מזיז לאט לאט את הידיים, את הרגליים. שרוצה יכולת לשב. נותנים השבים לכולם.